בעזרת השם נקברה, ממשיכים בסיפור שלנו. נמצאים במעשה מהברגר ואני. רבנו מספר איך עכשיו אני הפך להיות קיסר של כל העולם, ועכשיו אחרי שהוא נהיה קיסר של כל העולם, בואו נראה איפה זה נקרא, והקיסר הזה, עכשיו הקיסר הזה מעין אתה להשתדך עם הברגר. כן, דיברנו על זה בעריכות, שהעני הזה שם. אז בן הברגר, שזה רבנו הקדוש, שזה, הוא בא לנחם אותנו, בן הברגר? הבן של הברגר, כן, כנגד המשיח, שהוא בא לנחם אותנו, לכן שמו מנחם בן חזקיה. והוא השידוך של בת העני. בת העני זה כלליות תשמות ישראל, שנקראת ענייה סוערה, לא נוחמה. כן? ולמה? למה באמת? כן? יש מפריע לשידוך הזה, לחיבור הזה. קשה לנו להתחבר עם הדעת של הנחמה של רבנו, ומי מפריע לזה? האבא שלה, שזה העני, עניות הדעת שלנו, השכל שלנו, הידיעה שלנו, כן? בפרט עכשיו שהוא גדל והוא נהיה קיסר, מדובר שהוא גדל עכשיו, יש לו עכשיו הרבה הרבה ידע בתורה, כן? הוא לא סתם... עכשיו, כשהוא היה אני בדעת, היית משדך אותו עם הדעת של רבנו, יש סיכוי שהיה מתחבר לזה. עכשיו שהוא נהיה ידען, הוא יודע את הכל, אז מה תיתן לו עכשיו? איזה דעת, כן? תספר לו שהנקודה טובה קרה מאוד מאוד בעיני השם יתברך, וכל הרעיון נחשב כנגד מעט הטוב. ותספר לו שההתנתקות שלו... כן. מה? זה לא מדבר עליו, כן. לכן הקיסר... מה? הוא מחפש דעת של הצלחות עכשיו. נכון, כי כמו שדיברנו, גם כל הגדילה שלו הייתה במסגרת... ההצלחות במסגרת של מלחמות, כן. כי הוא מתחיל, במסגרת הצבא, שזה דינים וגבורות, שזה אלו שמכירים את התורה, מכירים את הצד השמאלי של התורה. בשמאלה, עושר וכבוד, והצד השמאלי מסמל את הגבורות, לעומת הצד הימני שמסמל את החסדים. לכן, למה ימינים בה שמה דחיה, למה שמאלים בה שמה דמותה. האדם יכול לקחת את התורה, ואתה יכול לפרש את איך שאתה רוצה. לכן כתוב, וזאת התורה אשר שם משה. מה פירוש המילה שם? שאת הניח, נכון? משה רבנו הניח את התורה. זכה, נעשית לו שם חיים, לא זכה, נעשית לו שם איתה. תלוי איך אתה עכשיו לוקח את התורה, האם אתה לוקח אותה בשביל ללמוד איך לדון לקו זכות יותר, או לוקח את התורה בשביל ללמוד איך לדון לקו חובה. יש לך עכשיו שיש לך הרבה תורה, אתה יכול להשתמש עם זה בצורה יותר... שזה בעצם העני הזה שלנו, לכן, כמו שדיברנו על זה בשעתו, ורגע אחד אני אקריא לכם, אני זוכר אם קראנו את המדרש הזה, אבל אני אקריא את זה שוב, אם קראנו. אז הוא מספר על מדרש, ואיך תנחמוני הבלו תשובותיכן משאר מעל. זה פסוק באיוב. יש פסוק באיוב, זאת אומרת, ואיך תנחמוני הבל, אתם באים לנחם אותי, אבל הנחמה שלכם, זה הבל, זה דברי הבל, כן? אין בזה ממש. ותשובותיכם נשאר מעל, ויש קושייה על הנחמה שלכם. אמר רבי אבא בר כהנא, דבריכם צריכים מירוק. הדברים שלכם צריכים הסבר. ורבנן אמרין, דבריכם סותרים זה את זה. הדברים שלכם סותרים זה את זה. אמר הקדוש ברוך הוא לנביאים, לכו ונחמו את ירושלים. הלך הושע לנחמה, אמר לה, הקדוש ברוך שלך נייצר לנחמך, אמרה לו, מה בידך? אמר לה, אהיה קטע לישראל. אמרה, אתמול אמרת לי, הוקע אפרים שורשם, יבש פרי בל יעשום, ועכשיו אתה אומר, כן, לאיזו נאמין? לראשונה, לשנייה? נכון? הלך יואל לנחמה. שוב, מה אומר לה? ביום ההוא יתפור הרים הסיס, אמרה לו, אתמול אמרת לי, הקיצר שיקורים וברכו והעלילו כל שותי יין על הסיס כי נחד מפיכם, ועכשיו אתה אומר כך, לאיזה נאמין, לראשונה, לשנייה, הלך עמוס לנחמה.
שאלה אותו מה בידך, מה אמר, כן, אמר לה ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. הנופלת, אמרה לו, אתמול אמרת לי נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, ועכשיו אתה אומר כך, לאיזו נאמין, לראשונה, לשנייה. יאללה. בקיצור, בקיצור, רק לא, אנחנו בשיעור עכשיו, לא להפריע. אתה רוצה להקשיב, תקשיב, אבל... תקשיב, תקשיב. בקיצור, כל הנביאים מנסים לנחם את ירושלים, מנסים לנחם את ירושלים, בסופו של דבר, היא לא מתנחמת. כן? היא לא מתנחמת. ואז חוזרים הנביאים לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבון העולמים, לא קיבלה עליה ירושלים להתנחם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני ואתם נלך, כן? אני הסוערה לא נוחמה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני ואתם נלך וננחמנה. הווה נחמו נחמו עמי, נחמו נחמו עמי. כן? נחמו העליונים, נחמו התחתונים וכו'. יש כמה גרסאות במדרש הזה. מה קורה פה? יש גם גרסה שהקדוש ברוך הוא שולח את אברהם, את יצחק, את יעקב, את משה רבנו. ואף אחד לא מציע לנחם אותנו. רק כאשר הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו מצטרף אליהם, אז אנחנו מתנחמים. למה? או למה הקדוש ברוך הוא בעצמו לא הולך? למה הוא צריך ללכת עם הנביאים? יש לה שאלה אחרת. ואם הם יש ניבות על אותו, אז עכשיו הם מתנחמים. נו, נו. מה זה בעצמו? חייב מתווך. חייב מתווך? אז למה אומר, אני ואתם נלך וננחמנה? אז מה הכוונה? אני שאלתי ראשון. לא, אתה שאלת איפה... סתעני ראשון. לא, סתע. אני יודע כרגע. לא, אני חולה על זה ששואלים את השאלה שאני שאלתי. הפעם השאלה. סליחה, מה הייתה השאלה? זה בכלל לא... מה הייתה השאלה שלי? שאלה. לא, השאלה השנייה, השאלה לא ידעתי. סליחה, מה הייתה השאלה? נשאל שוב. קודם כל, הנביאים מנסים לנחם אותנו, אנחנו לא יכולים לקבל את הנחמה, מאיזו סיבה? אתה בא לי עכשיו עם נבואה של נחמה, כאשר הנבואה, הזעם, עדיין מהדהדת לי באוזניים. נכון? עכשיו, מה אתה רוצה שאני אאמין? לזה או לזה? נכון? אז הם לא מצליחים לנחם אותנו. מתי כן? כאשר הקדוש ברוך הוא מצטרף אליהם. אז אני שאלתי, למה צריך שהקדוש ברוך הוא יצטרף אליהם? עושה להם ריסט על הנבואות הזה. עושה להם ריסט. למה הוא הולך לפתחילה? שילך, יגיד להם, טוב, תשבו בבית, אני אלך לנחם אותם. אה? השאלה היא למה... איזה אחר? מה יש על איזה אחר? מה? השאלה היא למה מבקשים רק את הקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא בפני עצמו? יפה, אז הוא רוצה דרך מישהו אחר. למה צריך שהקדוש ברוך הוא יצטרף עם הנביאים כדי שאנחנו נקבל את הנחמה? ולבן זכות הוא לא... ולא הוא מספיק. כביכול. כן? שאלה מובנת? משמע, לכאורה, חכם זה, תומר, אתה שומע? לכאורה, אם הקדוש ברוך הוא זה שמנחם אותנו, אז לכאורה הנביאים, לכאורה זה נשמע כאילו הם מיותרים. אבל הם לא מיותרים. אם אני ואתם נלך וננחמנה, אז הם לא מיותרים. בלעדיהם לא תהיה לנו נחמה. נכון? אין, חז"ל הם מדויקים. זה לא עכשיו אני אקח את חז"ל, בסדר, התכוונתם ככה, ככה, לא משנה. לא, לא, זה מדויק, זה מאוד מאוד מדויק. זה רצפט מדויק מאוד. הנחמה יכולה לצאת רק באופן שהקדוש ברוך הוא מצטרף עם הנביאים, עם התורה. למה? התשובה היא פשוטה. זה כמו דומה כאילו, משה רבנו, שאומר לו, אם אין פניך, הולכים, מה תוצא, את יודעת, תוצא ממנו. כן. הוא הבטיח, כאילו, אמר לו, אנחנו רוצים, כאילו, פקטו בתוך הגאולה. אוקיי, כן. אז זה דומה, פחות או יותר. אבל מה ההסבר? מה ההסבר? איך אנחנו מורידים את זה למה שנקרא, לכלים שלנו?
התשובה היא כזאת. הנביאים באים עם התורה של הטוב והרע. המוסתר והאסור, הכשר והפסול, הטמא והטהור. אז פעם אתה אומר לי שאני ברע, פעם אתה אומר לי שאני בטוב. כן? יש פה מצד אחד את נבואת הזעם, כן? שזה החול. מצד שני יש לנו את הנבואה הטובה, שנקרא לזה קודש, כן? משתמא, טהור, מותר, אסור, כשר, פסול. עכשיו, זה לא מבטל את זה, אני עדיין, כן? אז לא באמת הצלחת לנחם אותי, נכון? לא באמת הצלחת להוציא אותי מהמצב הזה. התורה של הקדוש ברוך הוא זה משהו אחר לגמרי. מה זה התורה של הקדוש ברוך הוא? רבנו אומר בתורה כ"ב, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אתה לומד תורה, אבל באיזו מטרה? לזכות לאיזה תורה? לתורת השם. מה זה תורת השם? דיברנו על זה, מה זה תורת השם? חסד. מה? חסד. מה זאת אומרת? מה זה תורת חסד? מה זה תורת השם? אז הגמרא אומרת, הגמרא מספרת במסכת ברכות, שהקדוש ברוך הוא מתפלל כביכול. שואלת הגמרא, מניין שהקדוש ברוך הוא מתפלל, שנאמר ושמחתים בבית תפילתי. שואלת הגמרא, מה הוא מתפלל? אומרת הגמרא, יהי רצון מלפניי, שיכבשו רחמיי את כעסי, ויגולו רחמיי את מידותיי, ואתנהג עם בניי לפנים משורת הדין. נכון? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתפלל שמה? שהרחמים האינסופיים שלו יגברו על מה? על מידת הדין שלו, נכון? מי מתפלל למי? אז זהר אנפין מתפלל לבחינה שנקראת אריך אנפין. יש את הקדוש ברוך הוא שהוא ערך אפיים בלי גבול, כאשר הוא מתלבש, בתוך מה הוא מתלבש? כביכול הוא מתלבש בצמצום, כן? שזה התורה, בשם שלו. כן, בשם שלו, בתורה, בפסוקים, במידת הדין, משפטי התורה, כן, מותר, אסור, כשר, פסול, וצריך את זה. וצריך את זה, כי אנחנו לא יכולים להשיג את הקדוש ברוך הוא ככה כמות שהוא בלי אותו צמצום, ואני לא יכול לוותר על זה, כן? מצד שני זה הלבוש שלו, כן? זה הצמצום שלו, כן? וזה מידת הדין, כן? כאשר הוא מלובש, זה רחמים שמלובשים עם דין. אז מה זה תורת השם, אם ככה? אם זאת תפילת השם, אז מה זה תורת השם? זה כביכול התורה שהקדוש ברוך הוא, שהוא עוסק בתורה, כמו שאומרת הגמרא, שעוסק שלוש שעות בתורה, אגב, הוא לא אברך יום שלם. הוא עוסק שלוש שעות בתורה, כן? ומה הוא לומד, כביכול, מה הוא לומד? הוא לומד איך להתנהג איתנו יותר ויותר ויותר ברחות אפיים ורחמים, נכון? שזו תורת השם, כן? זו התורה שאותה, זה מה שרבנו מביא שם בעניין של וכל בנייך לימודי השם, שהצדיקים נקראים לימודי השם, שהם כביכול מלמדים את השם, הזכויות של עם ישראל. לא, הם מלמדים את השם איך להתנהג איתנו. נכון? הם גם מלמדים זכות. הם מלמדים זכות, אבל הם מלמדים את השם. נכון? עכשיו מצד שני, מה פשט וכל פניך לימודי השם? שהשם מלמד אותנו, נכון? אז איך זה מתיישב שני הדברים? אז אמרתי בשעתו שיש את המדרש המפורסם, מפורסם למי שעוד מכיר אותו. יש את המדרש שמספר איך משה רבנו הגיע למראה, ושם במראה המים היו כל כך מרים שאי אפשר היה בכלל לא רק לשתות אותם, גם להשקות את הבהמות אי אפשר היה איתם. לא היה להם שום, לכאורה שום תועלת, אי אפשר היה בכלל להשתמש בהם. אז משה רבנו חשב, איזה תועלת יש במים האלו? מה הנאה יש לעולם מהמים האלו? ידע הקדוש ברוך הוא מה שהוא חישב, אמר לו, אל תאמר כן, וכי בראתי דבר שאינו לצורך? זאת אומרת, ברור שיש לו מים אלו תועלת. אלא אמור, עשה את המר מתוק. זאת אומרת, אתה יודע מה התקנה של המים האלו?
תתפלל עליהם, תתפלל עליהם שמה? כן? ויורהו עץ, מה זה ויורהו עץ? לימד אותו. כי היה צריך לומר, ויראהו. לא כתוב ויראהו, ויורהו מלשון הוראה. לימד אותו עץ, מה זה עץ מלשון העצה. לימד לך העצה, אתה יודע מה העצה? תתפלל על המים, עשה את המים מתוק וכו'. טוב, מה עשה משה? שמר את הלימוד הזה, מה שנקרא. לא. ואז שביקש הקדוש ברוך הוא לחלות את ישראל, חלילה, כן, חטא העגל, אמר לו משה, לא כך לימדתני? כן? זאת אומרת, אתה אמרת, אין דבר נברא לבטלה. המים לא נבראו לבטלה, אלא מה הבעיה שלהם? הם מרים, כן? תמתיק. אומר, מה, עם ישראל מרים? תמתיק אותם. ויחל משה, דורש המדרש, ויחל מלשון שעשה את המר מתוק, כי חלואה זה מיני מתיקה, חלואה, כן. מה שם, אתה דורשת, כן? זה מיני, ויחל מלשון מיני, שעשה את המר מתוק, כן? עכשיו, מי לימד את הקדוש ברוך הוא מה לעשות עם עם ישראל? משה. ומי לימד את משה לפני השם? השם. אז הנה, בכל ברנך לימודי השם, השם הוא מלמד אותנו, הוא אומר לנו את השכל בדברים, אנחנו צריכים... ועכשיו תיקח את זה ותלמד עם זה את הקדוש ברוך הוא כביכול איך להתנהג איתך, הרי ככה לימדתני, נכון? יפה, אז זה דוגמה איך בכל בנייך לימודי השם... דבר עם התורה שלו. בדיוק, אז אני צריך את התורה שלו, אני צריך את התורה שלו בשביל יפה. עכשיו, אז התורה של השם, שהיא בעצם אותה תורה שרבנו מלמד אותנו. הוא בא ומלמד אותך איך הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך. כי על פי התורה של החול והקודש, או שאתה בחול או שאתה בקודש. בא רבנו ומגלה לך, גם כשאתה חס וחלילה חס ושלום, נמצא בתוך החול, וכאשר אתה עכשיו מנתק את עצמך כחוט השערה, זאת אומרת, אפילו על פי את המילימטר לכיוון הקודש, אתה עדיין בתוך החול, נכון? זה יקר מאוד מאוד בעיני השם יתברך. בתורה של הנביאים כתוב דבר כזה? מרומז דבר כזה? לא. פה אני חייב, מה אני חייב לצרף? אני צריך לצרף את התורה של הקדוש ברוך הוא, את ההסתכלות של הקדוש ברוך הוא ביחד עם זה. ואז מה יוצא לי ביחד? מה יוצא לי ביחד? איזה מתכון יוצא לי? מתכון של נחמה. למה זה מתכון של נחמה? כי באמת לאמיתה התשובה היא מעל התורה. גם. ודווקא, כן, ודווקא זה מה שמוליד נחמה, כמו שדיברנו על זה כמה פעמים, שבועז אומר לרות, ביתי, תהיה מזכותך שלמה מעם השם, שבאת לחזות תחת כתפיו. רמז לה, שלמה עתיד לעמוד ממך. שלמה אותיות שלמה. כלומר, אמר לה, הרי את עכשיו מאיפה מגיע, במילים פשוטות, מאיפה מגיע רות? מהמקום, אין יותר נמוך מזה, ממואב, שיא אטומה. המיץ של הזבל, ובאת לחזות תחת כנפיו. אז עכשיו את כביכול משלימה את הגילוי של הקדוש ברוך הוא, כי עד עכשיו הקדוש ברוך הוא התגלה על צדיקים, על אנשים במדרגה רוחה גבוהה, ואת עושה, מה עשית עכשיו? כביכול את משלימה את הקדוש ברוך הוא. אז שלמה עתיד לעמוד ממך. הוא ענה לו, רות, נחמתני, כי דיברת על לב שפחתך. אז הנחמה הזאת היא בעצם מצד אחד להראות לך באיזה מקום נמוך אתה נמצא, מצד שני, בוא תסתכל נכון על המצב שלך, כאשר אתה זוכה להתחבר משם, כשאתה זוכה להתעורר מהמקום שלך, ואפילו כחוט השערה, איזה כבוד גדול אתה עושה להשם יתברך. אז עכשיו, אם אין לי את התורה של הנביאים, אין לי מותר אסור כאשר פסול תמת האור, הכל בסדר, אז אין למעלה, אין למטה, אין כלום, אין על מה לעשות תשובה. על מה תעשה תשובה, כן? אז זה בפני עצמו, זו לא מטרה, זה אמצעי. מה המטרה, בסופו של דבר? שתגיע לשמחה הזאת, לנחמה הזאת. אבל אני צריך את זה ביחד. אני לא יכול לוותר עכשיו על השולחן ארוך, מה שנקרא. כן? התשובה, כן? הבנתם? אתה לא יכול עכשיו לבוא, טוב, בוא... זה למיימינים בה. מה זה מיימינים בה? תמצא את החסד, אבל בתוך מסגרת התורה. אל תחפש את החסד מחוץ למסגרת התורה. אל תמציא לי דת חדשה, כן? לא, בתוך השולחן, אחרי רבנו מצד אחד,
מאוד מאוד מקפיד עלינו שלא נזוז מהשולחן ארוך. יש שולחן ארוך, תשמור על השולחן ארוך. מצד שני, גם חס וחלילה חס ושלום עברת הכל התורה כולה, ואתה עכשיו, יש לך עכשיו, אתה רוצה להיכנס בעבודת השם, אז יש לך אווירה גדולה אם אתה בעצבות. אם אתה רק רוצה להיכנס בעבודת השם. משמע שלפני זה אין עבירה לבעצבות. מה? המרוחק באמת, יש לו על מה להתעצבות. בסדר, אוקיי, אין בעיה. אם אתה לא רוצה, אבל עצם, אני אגיד לך יותר מזה, עצם, על מה אתה עצוב? שאתה מרוחק, אז אתה רוצה להיכנס בעבודת השם. זה שאתה עצוב ממה, מזה שהתרחקת, זה סיבה לשמחה. זה סיבה לשמחה עצומה. אתם מבינים? יש פה איזושהי נחמה, יש פה שילוב של תורת הנביאים והקדוש ברוך הוא ביחד. זה לא זה על חשבון זה, זה ביחד. זה להיות שמח, גם כשאתה עצוב. מה? כן. ועד רבה, זה מוליד... לא, בתוך העצבות, אתה יכול להיות שמח בתוך העצבות. הכל תלוי כאילו איפה אתה מכוון, אם אתה... או, לאן הפנים שלך מועדות? כן. זה כמו שדיברנו על זה, יונה הנביא, יונה מסמל שני הפכים. מצד אחד, יונה מסמל את הנאמנות, שהעם ישראל נמשלו ליונה, שהם נאמנים לקדוש ברוך הוא, תמיד. ומעולם, מעולם, לא עזבת ולא תעזוב לעולם את השם יתברך. שזה הסוד של היונה. מאידך, מה מסמל יונה? יונה מסמל, אומר הזוהר, את הנשמה שנמצאת במצב הונאה. עובדים עליך. מי עובד עליך? העולם. הסמך מם, סמי ושות. סמי ושות. בעם. לעם. עובד, לא עבד. עובד 24/7. זה יונה. אתם מבינים באיזה מצב? זאת אומרת, בן אדם נמצא באיזה מצב? קורע... לא אומרים תחתון עכשיו. קורע את הצורה. קורע את הצורה. קוראים לו את הצורה. והוא עדיין נאמן לשם. מה קורה פה? זה בדיוק הסיפור של יונה. איפה נמצא יונה עכשיו? זה לא טבעי. איפה הוא נמצא? במי הדגה, והוא אומר, מבטן שאול שיבעתי שמעת קולי. איפה הוא נמצא? בבטן של השאול תחתיות, ומה הוא עושה שם? צועק להשם. מאיפה הוא צועק להשם? הוא לא צועק להשם, יושב בבית מדרש עם המזגן, עם בתוך הקדושה, עם הנס קפה, כן, צועק להשם מהמקום הזה. אי אפשר לצעוק להשם. אתה אומר אי אפשר, גם נכון. כן, הוא לא נמצא עכשיו, הוא לא נמצא בתוך הקדושה, בבית המקדש, בקודש הקודשים. איפה הוא נמצא? איפה הוא נמצא? בבטן של השאול תחתיות, בלוע, החול בלוע, מה שנקרא. ומה הוא עושה? צועק להשם משם. רבנו אומר, העיקר זה לקיים מבטן שאול שיבעתי. זאת אומרת שאתה זוכה באמת לצעוק משם, המקום הזה. כדי לצעוק אתה צריך להבין שאתה באמת לשאול. נכון. זה הבחירה שלך. אבל יש... לא, יש הרבה... כשאתה תבין, אתה באמת תצעק. לא להבין. לא, יש הרבה שנמצאים לצערנו בשאול, אבל הוא הפסיק לצעוק, הוא מיואש. נכון? אמת? עכשיו, ומצד שני, אז מצד אחד, מבטן שאול שיבעתי, שמעת קולי, וגם הוא אומר, ואני אמרתי, נגרשתי מעט פניך, החוסיף להביט אליך על קודשך. כבר חשבתי שגירשו אותי מהקדושה. אתם מבינים באיזה מצב יונה נמצא? כבר חשבתי, זהו, גירש אותי מאת פניך, אך מה הוא עושה? החוסיף להביט אליך על קודשך. אני ממשיך להביט אליך על קודשך. החיבור של שני ההפכים האלו שווה נחמה. כן? נחמה לא יצא ממקום גבוה. דווקא מאחד כמו רות. לכן בועז ורות ביחד מולידים, מה הם מולידים? מולידים משיח. משיח נולד דווקא באופן הזה. שיש חיבור בין שני הפכים. לכן אני צריך את הבן הברגר, ואני צריך את מי? את כלליות לשמות ישראל, בחינת ענייה סוערה. באיזה מצב? ענייה, אמרו חז"ל, דרשו חז"ל, ענייה מן הצדיקים, ענייה מן התורה, ענייה מן המצוות, סוערה, חרובה. כלום, נאדה. חרובה, מערערת. שערו עובדי כוכבים. מה זה ערו, ערו, עד היסוד בה? אחריבו, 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 אחריבו. ערו, כן? זאת אומרת, סוערה מלשון חרובה. באיזה מצב?
טוטלוס. ומה הבעיה? אתם יודעים מה הבעיה? לא נוחם. לא נוחם, אז זאת הבעיה. אין מי שידע לנחם אותך במציאות הזאת. כי הוא לא בא לך עם תורת השם. הצדיקים באים לך עם תורת משה. רק, אז אתה אומר, רגע, למה אני אאמין? לראשונה או לשנייה? מה? כן, מה אתה עכשיו מציג לי את זה? בסדר, אבל מה עם זה? בדיוק, יש פה, תבין, עכשיו, אתם מבינים? עכשיו אתה בא לי עם התורה הזאת, בסדר, זה לא מנחם אותי. אתה לא מנחם אותי, אתה לא יכול לנחם אותי. רק רבנו יכול לנחם אותך, כי הוא מביא לך את תורת השם. לכן השם של רבנו זה נחמן, אחד שמנחם באופן תמידי. אבל יש מי שמפריע לנחמה הזאת לשמוע אותה, כן? וזה מה שדיברנו זה בשעתו, לכן אמרו, שבתם מים בססון ממעייני הישועה, אומר התרגום, ותקבלון אולפן חדת. מה זה אולפן חדת? לימוד חדש. לימוד חדש. מה זה לימוד חדש? יונתן בן עוזיאל אומר לך, יהיה פה לימוד חדש. בחירי צדיקיה. בחדווה, מבחירי צדיקיה, מנבחרי הצדיקים. למה זה נבחרי הצדיקים? למה זה נבחרי הצדיקים? מה? מי בחר בהם? הקדוש ברוך הוא בוחר בהם. כמו שהוא בוחר במשה רבנו, כמו שהוא בוחר בדוד המלך, כן? כמו שהוא בוחר רבי שמעון וכו', ומגמלים לנו איזה לימוד חדש, אז הוא בוחר ברבנו הקדוש, והוא מביא לנו עכשיו לימוד חדש, שהלימוד הזה, כדי לשאוב אותו, את המים האלו, אתה צריך דליים של מה? של ססון. מה זה ססון? התלהבות, שמחה. אתה לא יכול לבוא ללימוד הזה ככה, אתה יודע, מה פה, עייף כזה. יש פה לימוד של שמחה, אז אתה חייב לבוא עם כלים של שמחה. לכן הוא שאבתם מים בססון, וגם שאבתם, זה לא מים שנמצאים ככה על פני השטח. זה מים עמוקים. אתה צריך להבין, יש פה עומק, יש פה משהו עמוק מאוד, שאני צריך שימת לב בשבילהם. אבל הכלים חייבים להיות ססון. ססון זה התלהבות, שאני בא בהתלהבות. אם אני לא אגיע בהתלהבות, אתה לא יכול, אתה לא שומע, אתה לא תשמע את הדעת הזאת. אתה בא לקבל ואתה מאמין שזה יעזור לך. מה? אתה גם מסתדר עם זה. אתה בעצם בא לקבל את זה, אתה מבין שאתה צריך את זה. או, שאתה מבין שאתה צריך. סס אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב. כי מי צריך את זה? כי מי צריך את הלימוד? של ההתנתקות מהרע לטוב כחוט השערה, מישהו באמת צריך את זה, שנמצא בשבילנו. אז איפה העני הזה שלנו, איפה הוא נמצא היום? ברום המעלות. מה אתה מדבר איתי? מה אתה מדבר איתי בכלל? בגלל הבחינה החיצונית הוא חושב שהוא לא בפנימיות עכשיו. כן, אז הוא לא, מה אני צריך את זה? מה אתה מדבר איתי? כן. ולכן אומר רש"י, ממעייני הישועה, מה זה ממעייני הישועה? כי ירחיב ליבם על ידי ישועה הבאה להם, והתגלו להם רזי תורה, שנשתכחו בבבל על ידי הצרות. סודות התורה האמיתיים, השתכחו, איפה הם השתכחו? בבבל. כן? הם היו בארץ ישראל. מה? הם היו בארץ ישראל. על ידי הצרות. שזה ההבדל בין תורת ארץ ישראל לתורת חוץ לארץ, כן? וגם, כמו שאמרנו, כתוב, מים עמוקים, דברי פי איש, נחל נובע מקור חוכמה. זה פסוק במשלי. מים עמוקים, יצא בלב איש ואיש תבונה ידלנה. מי יכול לדלות את המים האלו? מי שבא ומתבונן. ולכן כתוב גם, לא יחפוץ, כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו. מי שמחפש עכשיו מה שנקרא עכשיו דברים, איך אומרים? שחור או לבן, כן? זה גם אחת התורות הגדולות בברסלב, שבאים ומחפשים עכשיו, אוקיי, טוב, איך אני מוכיח את זה? מה? דבר איתי. כן, תראה לי, תראה לי במה שנקרא בשחור לבן, כן? אז זה... זה גם אחד התורות אחר הרופכות. התגלות ליפוץ, זה מה שהוא רוצה. התגלות ליפוץ, תסביר לזה, שמרנו... כן, שהוא ירגיש את זה. אגב, היום חשבתי דבר מעניין. אחר כך גם קיבלתי על זה הסכמה. עוד...
בחוץ, בחוץ, חרט. גם זה. ראיתי היום, בהשגחה יצא לי לראות את ההסתלקות של רבי נתן. רבי נתן כשהוא הסתלק, הוא הסתלק, זה היה ביום שישי. כן? שחל 10 בטבת. כן? ואז רבי נתן היה, ואז רבי נתן דיבר עם התלמידים שלו על השלוש צרות שקרו בעשרה בטבת. איזה שלוש צרות קרו בעשרה בטבת? שמת עזרא הסופר, נכתבה התורה היוונית, כן? ונתקעה העיר. אז נהיה המצור, התחיל המצור. זה ארבע, כי גם רבי נתן נכתב. כן, אז רבי נתן בתחילת עזרא הסופר, כן, אז ואז רבי נתן אמר, כאשר עזרא הסופר מסתלק, כן, הוא אמר, עמז על עצמו, וטרייף פוסל, טרייף פוסל גם מתרבה בעולם, אבל אני בתקווה שדף אחד מספרי רבנו יציל על הכל. הוא אמר להם, ונתן להם צוואה, אבל העובדה שלכם תהיה בהדפסה. תתעסקו בהדפסה. העצום של רבי יצחק, בצפת. כן, מה? רשום את זה העצום של רבי יצחק, כמו של רבי נתן. כן, זה מובא בסוף העלים מטרופה שם. ואז, דבר מעניין, רבי נתן ציווה שיביאו לו תבשיל של שבת. כן? איזה מאכל מסוים של שבת דווקא. רבי נתן אכל בקושי כזית וכולי וכולי וכן. ראיתי דבר, חשבתי לעצמי דבר מעניין, תראו מה זה. רבי נתן מסתלק בעשרה בטבת, פה מתחיל החורבן. תחילת החורבן. על מה הוא מצווה? על עניין של ההדפסה של הספרים. וכתוצאה מזה, הוא גם כן ביטל את עשרה בטבת. אכל בעשרה בטבת, נכון? נכון? כן. הסבא, ביוצא עם בתמוז, אכל. למה? הוא חושב שהוא חולה, יצא בדיעבד, בדיעבד התברר שכן. ואז רבי הוא מקבל את הפדק, ובעניין של ההפצה, כן, מלא וגדיש מקו לקו וכו', והוא זה שבסופו של דבר, אחרי הכל, פרץ עניין של ההדפסה של ספרי רבנו. מה שלא יהיה, איך שלא יהיה, כן, גם כל מי שיצא אחריו, זה עדיין בכוח הזה. כן, ודיברנו על זה שבאמת ביוזם בתמוז, דיברנו על זה שמר שכתר אומר דבר יפה, ששלושת המועדים, חסד, גבורה, תפארת, זה כנגד פסח, שבועות, סוכות. זה שלושת המועדים מהתורה. יש לנו שני מועדים מדרבנן, שזה חנוכה ופורים. אז פורים זה כנגד נצח, וחנוכה זה כנגד הוד. מה נשאר לנו? יסוד מלכות. יסוד זה כנגד י"ז בתמוז, שיהפוך לחג, כן? יום טוב. ומלכות זה כנגד תשעה באב, שיהפוך... ומלכות זה כנגד תשעה באב, שיהפוך ליום טוב, כן? כן. אז אמרתי לעצמי, אז חשבתי לעצמי שהנה י"ז בתמוז, זה הרי מה זה יסוד? יסוד ההשפעה, כן? מי משפיע על עם ישראל עכשיו ספרי רבנו? כן? י"ז בתמוז, אז הפך ליום, מבחינה מסוימת, עשרה בטבת וי"ז בתמוז הפכו למיני יום טוב, נקרא לזה ככה, זה אין לו בשלמות, אבל כשהדעת הזאת תחדור לנו ללב ונאמין בזה בשלמות, אז גם תשעה באב יהפוך לאחד. אז חשבתי את זה לעצמי, הלכתי, אכלתי אצל החתן שלי, הוא חבדני, כן? בקיצור, חיפש שם בספרים שם, אולי ספרי רבנו, לא היה ספר אחד. מה היה שם? עלים לתרופה שהנכד שלי קיבל את הבר מצווה. אני לוקח את הספר, אני רואה על הכריכה, הוציאו זה מלא וגדיש. אז על הכריכה הם הדפיסו את הפתק ככה כמסגרת. של עלים לתרופה, אמרתי, הנה בבקשה. מה? זה לא מלא וגדיש. מה? זה לא מלא בגדיש. לא? מה זה? זה צפרתי. יכול להיות, לא, נראה לי. בכל אופן, הפתק, כל הפתק הודפס על המסגרת של הכריכה. מה אתם עכשיו? קיבלנו הסכמה על החידוש הזה. יש... טוב, בכל אופן, אז זה הלימוד החדש, אנחנו רואים שרבי נתן
מוציא את התורת חסד מתוך המסגרת של ההלכה, מתוך המסגרת של, של הדינים של התורה, כן? שזה למאמינים בא, בתוך התורה, לא מאמינים מחוץ לתורה, כן? בואו נפתח דת חדשה חס ושלום, כן? אלא בתוך התורה, בתוך ההלכה, בתוך הזה אני מציע לך עכשיו שזה, שזה בעצם הגילוי של הרחמים בתוך המסגרת של הזעיר אנפין. כן? וזה... מושכים אותנו שמאלה כל הזמן, העגל לא מחובן, כל הזמן. אה, הוא מושך שמאלה. אנחנו רוצים ללכת. זהו, זה הסיפור שלנו, זה אני. זה כיוון פרונט. תבין, כי כל העולם, תבינו, הקיסר הזה הוא קיסר של העולם. הוא מולך על העולם. אתה נלחם כנגד כל העולם. זה בחיית אחד היה אברהם. כמו אברהם אבינו כזה, אתה עכשיו הולך עם דעת של, איך אומרים? כל העולם מעבר אחד ואתה מעבר השני, כן? ובאמת, העמק המלך כותב, אומר, שאלתי מעת השם לשאול לנו אולפין חדתין, אולפין חדתין זה לימודים חדשים דאורייתא של התורה, מאותן רזין של עתיק יומיה. מאותם סודות של עתיק יומין אשר התגלו על ידי משיח הנמשך בשמן משחת קודש שיבוא במהרה בימינו אמן, ועל זה נאמר שאפתי מים בסיסוי מעיני ישועה ואין מים אלא תורתו של משיח. הם הרזים שכיסה אותם עתיק יומיה וגזר עליהם שלא התגלו עד ביאת הגואל. זאת אומרת, וכמו שהזוהר אומר שבשנת תפרש אז התחילו להתגלות, אז רבי נתן מתחיל את התפסה של הליקוטי הלכות. התחלת התפסת הליקוטי הלכות, זאת אומרת, עד אז, הסודות האלו היו סתומים. אז אתה עכשיו בא, מביא לי גמרא פה, מדרש פה, אדוני, הכל טוב, זוהר, הכל היה לפני הגילוי. אין פה קושייה בכלל, כן? והוא יחזיר העטרה ליושנה, ואותן הרזים נקראים מעייני הישועה. למה הם מעייני הישועה? הם יושיעו אותנו, ממה הם יושיעו אותנו? כי הוא יושיע אותנו ממכות חושך העיוורון והמסכים המבדילים אשר עלינו ברזין דאורייתא. יש מסכים המבדילים, כן? שזה העיוורון של מה? העיניים שלך לא רואות, העיניים שלך לא שומעות. כן? לכן רשי, תשימו לב, רשי מביא בפרשה שלנו, יתהלך לפניי ויהיה תמים, שעל ידי הברית הוא יקבל שלמות של מה? של חמישה איברים, של מה? שתי עיניים, שתי אוזניים וראש הגבייה. לכן הוסיפו לו את האות ה', נכון? של מה? הוא הוסיף את האות ה'. שתי עיניים, שתי אוזניים וראש הגבייה. של מה? ראש הגבייה, הברית. הברית. ראש הגבייה. כן, אז לכן נתלך פני ויהיה תמים, שאז הוא היה חסר. זאת אומרת, אברהם אבינו היה כביכול כמו העיוור. ראש הגבייה? הברית, כן. ראש הגבייה? ראש הגבייה, כן. לא, לא מנהל חברה קדישה. או גויבק. גבייה גויבק. אבל גוף. רוב זה גוף. אלן. למה חסר לו שתי עיניים ושתי אוזניים, תסבירו לו? מה שזה ראש הגבייה שאותם את הברית כביכול? שמה, באיזה בחינה מה זה בשור? זה גבר גבוה מאוד, ראש הגבייה. אחר כך תדונו על ה... תפסתי עכשיו מילה, נגמר הסיפור. הוא לא ראה את זה מכוון, הוא לא שמע את זה לחוד. אני שואל למה זה קשור לעיניים ולאוזניים. אם אין לך קשר עם הצדיק, אין לך עיניים לראות, אין לך אוזניים לשמוע, אתה חרש, אתה עיוור. אתה קורא ולא הבנת כלום, אתה כמו חרש. פתאום הבן אדם, אתה מקושר לצדיק, פתאום נפתחות לו העיניים. פתאום צריך לזה, מתחיל לשאול, כן? עד אז הוא לא, הוא חרב, הוא לא קרא. אני משתגע, תגיד לי, זה כתוב הרי. איך לא שמת לב? אין לך קשר עם הצדיק, שזה בחיית ברית, אז אתה עיוור. לכן אומר הנביא, החרשים שימעו והעיוורים הביטו לראות. קשר עם בורא עולם, למה אנחנו נראה מהראשון?
בלי הצדיק אין לך קשר לא עם בורא ולא עם עולם. איזה דבר אלוקי זה שקדוש ברוך הוא ברא? קשר עם דמיונות. בלי הצדיק. תורה שהוא בעצם אותה תורה. כן. אם אתה חובר צדיק את הקראות הנכון, אתה חובר צדיק את הקראות. ממש, נכון. לכן הצדיק ברד וב, בלי הצדיק זה מערת חס ושלום. מה זה מערת? קללה. התורה נהיית לו קללה. הוא רואה הכל קללה, הוא רואה הכל זה. הוא לא רואה נכון, הוא לא שומע נכון. אם הצדיק נהיה מאורות. אותה תורה. והוא יחזיר את הרי, ואותם הרזים נקראים מעייני הישועה, כי הוא יושיע אותנו ממכות חושך, העיוורון והמסכים המבדילים אשר עלינו ברזים דאורייתא, ואותן השמות יסייע ויושיע את ישראל. כל זה העמק המלך כותב. וכן תרגם יונתן על פסוק, ושאבתם מים בססוי מעייני הישועה, ולפין חדתין דאורייתא פירוש, רזין וסודות חדשים של התורה שלא שמע אוזן אדם מעולם. רבנו אמר גיליתי חדשות נפלאות שלא נתגלה על ידי שום נברא. הצדיק היחידי שאמר את זה על עצמו, הוא אומר שהוא יגלה, אבל זה לא הוא. רבנו אמר גיליתי חדשות נפלאות שלא נתגלה על ידי שום נברא. איזה מילה לא הבנתם? אני אסביר לכם אותה. רבי נתן אמר מפורש, אבל נדבר בשנת ה-700, שנת ה-800, שאז בכלל התגלו סודות. כן, אבל בואו, עכשיו, אנחנו נמצאים עדיין ב... ב-700-800. כן, נכון, נכון. בינתיים... תן לנו את ההפתעה, לא? לא, יש בזה, אנחנו בגלל. זאת אומרת, תורתו של משיח זה לימוד חדש, זה הסתכלות חדשה בהבנת התורה. פתאום אתה מבין את התורה אחרת. כן? ועל זה נאמר, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חרבותיה, ששון ושמחה ימצא בה, תודה וכל זמרה. ומה הפסוק הבא? אתם יודעים מה הפסוק הבא? הקשיבו אליי עמי ולאומי אליי האזינו, כי תורה מאיתי תצא. ומשפטי לאור עמים ארגיע. מה זה תורה מאיתי תצא? מה זה משנה? כן. ישעיהו נון א', כן? אומר רש"י, כי תורה מאיתי תצא, דברי נביאים תורה ובמשפטים, סופה להיות מרגוע ומנוחה. אז משפטים שאמורים להיות מלחיצים, מה הם יהיו? ירגיעו, למה? מרגוע ומנוחה. למה? כי תורה, מאיפה תצא? מאיתי תצא. מאיפה יצאת התורה הזאת? מהקדוש ברוך הוא, כן? זה תורת השם, ולא יצאה. אז הנביאים באים עם תורת משה, כן? עם זה הם מרגישים, וזה לא מנחם. לא רק שזה לא מנחם, זה מעצבן. לא רק שזה לא מרגיע, זה עוד יותר מלחיץ. אז או שאתה מוותר על זה, או שאתה מוותר על זה, אחד מהשתיים. או שאתה פה, או שאתה שם, או שאתה בתוך הקודש, או שאתה בחול, כן? אבל אם עובר עליך מה שעובר עליך, לפעמים בן אדם חושב יאללה נתחיל, ואז עובר עליו נפילות ועניינים ובלבולים, ואז אתה רואה את הבן אדם עכשיו, שם מרחם, נופל לכפירות, או נופל בדעתו, כל זה, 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 זה בא ממה? כי אין לך את התורה שלך, חסר לך העיקר, חסר מן הספר. העיקר חסר מן הספר. אבל שיש לך את תורת השם, שרבנו בא ומגלה לך את תורת השם, אתה מצרף את זה ביחד, כן? היה מזה מתכון נפלא, כן? אז שום דבר בעולם לא יכול להפיל אותך. שום דבר בעולם לא יוכל להפיל אותך יותר. כן? אתה הופך להיות בן על מוות, כן? כן. בן העוות אומר. ולכן חז"ל דרשו, אמר רבי בר כהנא, אמר הקדוש ברוך הוא, תורה חדשה מאיתי תצא. חידוש תורה מאיתי תצא. כך אומר המדרש. אז זה לא תורה חדשה, חס וחלילה, מצוות חדשות. לא, זה הבנה חדשה, הסתכלות חדשה, כמו שאמרנו. אני אסיים איתכם מה שכתב הבעל הקהלת יעקב, רבי יעקב צמח. היה מקובל. מי זה המקבל לך? הקהלת יעקב. יש ספר קבלה, נקרא קהלת יעקב. זה עמק המלך שאלתי. עמק המלך הרב וכרך. זה גם ספר קבלה. וזה סוד, מה שכתוב בישעיה, ואמר ביום ההוא,
הנה אלוהינו זה. קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו, נגילה ונסיכה בישועתו. דהנה, כשמתגלה אור הכתר, אזי אבא ואמא נבלעים בכתר. מה זה אבא ואמא? החוכמה והבינה שלך. מה קורה להם? מה קורה להם? נבלעים בכתר? שזה מה אומר? הם כאילו מקבלים ממנו עכשיו. נבלעים בכתר, מה זה אומר? נכללים בו. נכללים בו. כבר אין... סלק את השכל בקיצור. השכל שלי, הידע שלי, ההבנה שלי, נבלע במה? באור של הכתר. שהדיקנה חופפת עליהם, ואז אומר במשך, וזה שאמר יום אחד, כתוב יום אחד הוא יוודא על השם, כשמאיר אחד, מה זה אחד? זה הכתר, ונודע דיוד ג' תיקון הדיקנה, שורשה ממוחה סתימה. 13 תיקוני הזקן, שורשה מאיפה? ממוחה סתימה. מוחה סתימה זה מחשב, המחשבה של הקדוש ברוך הוא, במילים פשוטות, המחשבה של הקדוש ברוך הוא, שסתו מאיתנו. נעלם לגמרי, אבל הם מתגלים, הם מתגלים, במה הם מתגלים? בשלושת המידות של רחמים. עכשיו, זה לא איזשהו גילוי חד פעמי. זה גילוי שהולך וכמו מעיין מתגבר, כן? שאני עכשיו קורא אל רחום וחנון, כל פעם שאני נופל ועושה תשובה, אני מגלה כמה השם יותר רחום, נכון? כל פעם אני מגלה כמה הוא יותר חנון. כמה הוא חנון המרבה לסלוח, חנון המרבה לסלוח כמעט נתן, זה המילים האחרונות של רבי נתן. כמה הוא חנון, אתה יודע מי מגלה את זה כמה הוא חנון? כל פעם שאנחנו נופלים מחדש ושבים אליו, הוא אומר, וואלה, לא ידעתי כמה אתה חנון, כן? נכון? אז זה גילוי תמידי של מה? של המוחה סתימה, של המחשבה הפנימית שלו, כן? שהוא סוד חוכמה דאריך, זה החוכמה דאריך. זה לא חוכמה דזרן, זה החוכמה דאריך. וזה סוד התורה של עכשיו, שהיא בחינת חוכמה ובינה. אז התורה של עכשיו היא חוכמה ובינה, אבל כן מתחלת בבית, זה בראשית. בעריך אנפין או בזרן? לא, לא. התורה של עכשיו, של זרן פין, היא באיזה אותי מתחילה? בית. שזה חוכמה ובינה. נקודה בהיכל חוכמה ובינה, ולעתיד יתחיל באלף. תורה שרבנו גם מתחילה, שרת מנתן. כמו שכתב הרב זל, כי עכשיו הוא תורה דבריאה, ולעתיד יתגלה תורה דאצילות. ידוע גם שרבנו, אחד הכללים בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר דם, שהוא ממשיך לנו תורה אוהדה מעולם האצילות. יתגלה תורה של האצילות. התורה שלנו היא תורה דבריאה? כן. למה דווקא בריאה? בריאה, יצירה, עשייה, מה עם יצירה? הוא שם, אתה, זה יותר נמוך. אז אנחנו לפני האצילות. יש התגלות על לפני התורה, הצילות? התורה שאתה לומד, מה שהעולם לומד, זה תורה דבריאה. ותורתו של משיח זה תורה דאצילות. כן? גם תורת הסודים של... זה הסוד האמיתי, לא... זה הסוד של עכשיו דבריאה? כן. כי עכשיו, הוא מדבר, זה גם קבלה, אבל הוא מדבר איתך על המונח, אבל הוא לא באמת מגלה לך את זה. מי שמגלה לך את התורה הזאת, זה רבנו. כי עכשיו הוא תורה דבריאה, ולעתיד יתגלה תורה דאצילות, ולדרכנו עכשיו הוא בחינת חוכמה ובינה, ולעתיד תהיה בחינת אריך, שהוא סוד יחידה. לכן רבנו זכה להגיע למדרגת יחידה דיחידה בתכלית המעלה העליונה. שלא זכינו אליה עדיין, ותתחיל באלף, וזה שאמר, כי תורה חדשה מאיתית אצלם. כל זה, מה? בל ירגיזני. אין שואלים חתול בשק. זה אדם מריש ארץ ומריש לא נכון. מה? מה? טוב, איפה אנחנו נסיים פה? קצת נבלעים בכתר, ואחרי זה הם חוזרים, הם חוזרים את זה עם אור חדש. הארי גם כותב, ליקוטי תורה, לא דיברה תורה באצילות אלא בבריאה. על כן התחילה התורה בבית, כי האלף היא ראשונה רומז לאצילות.
והבית זה הארי. והבית היא שנייה, רומז לבריאה שהוא העולם השני. וגם א', תחילת תיבת הצילות ובית תחילת בריאה. אם כן, התורה של העתיד הנקראת בלשון חז"ל, תורתו של משיח יוצא מפה, כאן, זה אני כותב, תהיה מעולם האצילות. ששם המאציל והנאצל מחוברים. כן? לכן זה א', זה אחד. ולכן תתחיל התורה הזאת באות א', המורה על אחדות. וכן א', אותיות פלא. א', א', זה אותיות פלא. מה זה פלא? משהו שמעל תפיסת השכל שלך. רבן אמר, אני איש פלא. שהוא השכל המופלא, נעלם מכל רעיון, וכן כתב בפירוש בצד הכהן מלובלין בפרי צדיק, דעות א', אותיות פלא, מורה על מידת עתיקה. בצד הכותב. ועכשיו, התורה של עכשיו מקורה מעולם הבריאה. עכשיו, זה הקושי הגדול של העולם, תבין? בשביל זה אתה צריך לסלח את השכל שלך. איך תורה חדשה? כן! וזה גם בתוך ברסלב, אתה מבין? הוא בא עם, עם החוכמות שלו, עם היודע שלו, עם ה... כן? ועכשיו הוא מנסה עכשיו להכניס, וזה סותר. הוא לא מוכן עכשיו לוותר על הדעת שלו. לכן הבעיה שלנו זה העני הזה, עניות הדעת שלנו, השכלים שלנו. מה? העניות תרתי משמע, באלף ובעין, העני שלי, כן. לוותר על זה, ולכן יש את העני, שזה הלב, היא תמיד החזיקה עם הברכה. רבנו אמר לנו, תנו לי את לבכם, תבוא לרבנו בלי השכלים שלך, עם הלב שלך. בלב תוכל לקבל. בלב אתה יכול לקבל. כן. אתה מבין? שמי שמחפש את האמת באמת, הוא רואה שהדברים האלו מרומזים בחז"ל, בספרי הקבלה וזה. תתעורר, יש פה משהו חדש. הנביא מדבר על זה. התרגום, מה? כן? עכשיו, איך זה שהם לא רואים את זה? מי שלא מבוטל הצדיק, אז הוא, כמו שאמרנו, הוא חירש, הוא עיוור. אנשים מארץ בכלל לא יכול לדבר איתם מהדברים האלה. כן, לא, אבל גם שאתה אומר לו, הוא מתחיל, הוא עיוור, הוא חירש, הוא חירש, הוא לא שומע. אתה מראה לו. זה מה שאני יודע, קיבלנו תורה. כן, זה לא, הוא לא עולה לזה, תגמר. טוב, תורה חדשה, אתה רואה שאתה מתחיל לדבר איתם, אנשים על זה, אתה רואה שהמבחן של הדברים, אם זה מתקבל או מתקבל, זה הנקודה הקו של האמת. זה משהו שלא מכירים, זה בעצם, רגע, עכשיו אתה מדיין איתו על הדבר הזה, מתחיל לגלות, אתה יכול להתחיל לגלות על זה, אבל אם הוא אמיתי וזה, הוא יתחיל תהיה לכל גלות, אם הוא לא אמיתי הוא... זה הבחינה של מישהו, זה בחינה מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת. ממה הם בורחים? הוא בורח מהאמת. מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת. נשמת עד ערב רב, ממה הם בורחים מהאמת. הם לא יכולים להתחבר לאמת. אני חושב שהוא באמת. נכון. הוא לא יכול להתחבר לאמת, כן. אבל אם הוא מחפש את האמת, אז לחפש את האמת זה לא איזשהו משהו חד פעמי. אתה צריך כל החיים שלך, כל הזמן לחפש. כמו שמשוגע, לא יש אמת. ויש אמת יותר מבוררת, כן. אבל להיות כל הזמן מכוון עם האמת. יפה. להתחבר לזה שהוא לא יודע שהוא גם יצא בבטן שאול. זה בכלל חידוש. נכנס לבנת השיעור. תראו מה זה. רבנו אומר, בחיים אוהרן. שומעים? שים אותו רגע לשקט. שים אותך לצליחה רגע לשקט, שנייה. אמר, רבנו אמר. רטת גם, של עשרה שרטת. אמר שיודע כל הצדיקים, רבנו אמר שיודע כל הצדיקים שלנו מהאדם הראשון עד עכשיו, מאיזה מקום היו, מאיזה מקום הם אומרים תורה. שים רגע לשקט. שים על שקט, נו. אנחנו מסיימים את השיעור עכשיו. אמר, רבנו אמר שיודע כל הצדיקים שלנו מהאדם הראשון עד עכשיו, מאיזה מקום היו, מאיזה מקום הם אומרים תורה, ובאיזה מקום נשארו בשעת הסתלקותם.
נשארו? הם נשארו בשעת הסתלקותם, כי בחיים חיותם השיגו מה שהשיגו, איפשהו נתקעו. והתחיל לחשוב, הבעל שם טוב זיכרונו לברכה מבינה, והמגיד זה היה מחוכמה. אף על פי שבינה למטה מחוכמה, אף על פי כן היה אומר תורה מאותה בינה שהיא למעלה מחוכמה. רבי ברוך מבינה שהיא למטה מאותה החוכמה. אבל אני אומר תורה ממקום שהוא למעלה מאלו המקומות. ואפילו אם בא אצלי תורה מאלו המקומות, אני רוצה בהם. כי אני רוצה רק חדשות. ואמר שהוא מקבל תורה ממקום שלא קיבל ממנו שום אדם בעולם. כן, שמעתי בשם אחרים בשמו, וגם בעצמי, שמעתי פעם אחת שהתפאר בשבח גדולת תורתו, ואמר אז בתוך דברי התפארותו, לא, אני יודע מכאן אני לוקח אותם. במובן מדבריו ומתנועותיו הקדושים, אז היה שהוא לוקח תורתו ממקום גבוה ועליון מאוד. זאת אומרת, מאיפה הרבי ממשיך לנו תורה? מהמוחה סתימה, מהכתר העליון. לכן, על המשיח נקרא, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. מה זה רחק? אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. כן? הוא ממשיך לנו ממקום, ממרחק, תביא לחמה. מאיפה הוא מביא לך את התורה שאיתה תוכל להילחם ביצר הרע, שזה נקרא לחמה? מאיפה הוא מביא לך את זה? ממרחק, מהמקום שיד השכל האנושי והתורני וכל גדולי הדור תצרף ביחד, לא מגיע לשם. עם כל הכבוד, התורה שלי מכובדת ואנחנו צריכים לכבד אותך, כן? כי בלי התורה הזאת אתה לא יכול לעשות איך, אבל אתה צריך לצרף את זה ביחד, כן? ברגע שאנחנו מצרפים, אז ברגע שאדם בא, שהאור של הכתר מאיר, מה קורה לאבא ואמא, לחוכמה והבינה שלך? נבלעים בכתר, שזה ה... הרב, עיקר הגדול של החוכמה של רבנו, בלכותי מעל בעצם, לענייננו. לא. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחפור ולגלות את כל הדבר הזה. לא, לא, אתה תגלה את זה בלכותי הלכות. את החפירות האלו עשה רבי נתן כבר, ברוך השם, אתה תגלה אותם בליקוטי הלכות. רבי נתן עצמו דורש ממך להיות מתאים בליקוטי מוהר"ן. בליקוטי מוהר"ן אתה יכול ללמוד את זה בלי רבי נתן ולהבין מזה, ולהגיע למסקנות משגויות. צריך להכיר את התורה כראוי. נכון, אמת, הוא כותב לך בתקולת הדרוש, עיין היטב היטב, עיין היטב, מה אמרנו, אז מה? אתה רוצה לכזה ליקוטי הלכות? ברור, אבל להגיע למסקנות הנכונות לרבנו, רק רבי נתן.